ישראל 2020. נגיף קורונה סוחף אחריו גלים של חרדה לאומית, בריאותית וכלכלית. מסתובבים בינינו ניצולי שואה, נכים, מובטלים, משפחות מתחת לקו העוני. אנשים שקמים בבוקר ומתלבטים במה להשקיע את מעט הכסף שנותר להם, באוכל או בתרופות. המזל הוא שלמכה הזאת דווקא יש תרופה. בריאות שווה לכל, עמותת מתנדבים המפעילה בית מרקחת קהילתי, מספקת לנזקקים בכל רחבי הארץ תרופות בחינם. בפיקוח רוקחים אחראיים ובהתוויית רופא, יכול כל אדם בישראל לאסוף ללא כל עלות את התרופות ב-120 נקודות חלוקה ברחבי הארץ. בריאות שווה לכל. בשבילנו זו תרומה קטנה. בשבילם זה חיים.